אני לא אוהב את מה שאת לובשת, תעופי אחורה. מרגיז, מרתיח, מה שלא תרצו. לא צריך לקרוא בכלל את כל הכתבה בשביל להבין שהכתבה מדברת על נער חרדי שתקף אישה רק בגלל מה שהיא לבשה. רק שאם נקרא את כל הכתבה, אם נרד לתחתית הכתבה, נוכל לראות שלא בטוח שזה באמת מה שקרה. אלא גם הנהג וגם עד ראייה אומרים שאנשים האלה תקפו את הנערים החרדים. הנהג מסביר שהוא שמע שיש רעש באוטובוס, עצר והלך לראות מה קרה. אחת הנוסעות ממקודם עמדה מאוד קרוב לצעיר חרדי שביקש ממנה לעבור ולעמוד במקום קצת יותר רחוק ממנו, בגלל שהוא חש באי נוחות. והוא ביקש את זה בנימוס ובכבוד. נהג אומר שהיא סרבה ותקפה מילולית את הצעיר במילים קשות. נוסע נוסף אומר ככה: דווקא המהירה נהגה בצעיר בחוסר כבוד והתלהמות קולנית ומבזה. אז אם זה המצב, יש שתי גרסאות למה שקרה. למה מאמצים דווקא את מה שאנשים האלה אומרות, ולא מה שגם הנהג וגם עד ראייה אומרים? כי זה פשוט לא חדשות. יש מסר להעביר, וזהו. תעקבו אחרי בני זונות.